מאזין שעל הקו. הלו? שלום. כן, וברכה. שלום לך, עורך דין יורם שפטל, צהריים טובים וחופשה נעימה. תודה, תודה. אני שמי יהודה, אני רוצה להקריא לך בחדשות היום, בכיר ביחד לשעבר עושים סיכול ממוקד לממשלות הימין. אתה מדבר על ישראל היום. סליחה, על ישראל היום, סליחה. סגן ניצב בדימוס בועז גוטמן, יש פה כתבה, הוא אומר, יש רשימה ארוכה של דוגמאות לחקירות שלא יצחות בכלל להתחיל, והם נזכרו לבסוף מחוסר אשמה, נאמן, רפול, קהלה, נשית, ריטבלים, אלו שרים או מועמדים לשרים שעשו להם סיכול ממוקד. אצל גוטמן, נאמן, רק רגע, תראה, אצל, כאן לפחות לגבי נאמן יש טעות, כי לגבי נאמן, למרבה החרפה והבושה, כן הוגש כתב אישום במטרה לסכל את כהונתו כשר משפטים. נכון. ובסופו של דבר הוא יצא זכאי. ומי ניהל את המשפט נגדו? הפרקליטה המושחתת רות דוד. רות דוד, כן. עכשיו הוא ממשיך, כדאי שאנשים יקראו, אבל אני התקשרתי בשביל להגיד דבר אחד. הם מדברים על ביבי מושחת, ונניח שמעבירה פלילית הוא יצא, אבל איזה מוסריות, איך הוא יכול להיות נהנתן וזה וזה. הצבועים האלה שדדו את המדינה. אני צריך לספר לך את הפנקס האדום, וקור, וסולל בונה, וכל מה שהם לקחו, זה שווה מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של שמפניות. הם באים ברוב חוצפתם, אחרי שהם שדדו את הקופה של המדינה, ואז גרמו למעמדות, להפרשי מעמדות, זכו אנשים לקופסאות, רק רגע, והם באים ורוצים להטיף לנו מוסר. חיים יבין וירון לונדון, אלה שנהנו מקופת המדינה במיליוני אלף שקלים, ודן מרגלית עם ערוץ 24, כל אלה יבואו להטיף לנו מוסר שהעם יחליט, לא, לא דן מרגלית. אם ביבי, בעזרת השם, יצא זכאי מכל הנושא הפלילי, הם הרי צעקו כל הזמן, גם בבחירות הקדומות, מושחתים, מושחתים. ומה עם אמר להם? אנחנו רוצים את ביבי. אנחנו רוצים את ביבי, על הפתחם והמתחם. ולכן אני אומר, אם ביבי לא, הם באים בטענה הכי קטע. עזבו את העניין הפלילי. גם אתמול אמנון אברמוביץ' אמר, עזבו את העניין הפלילי. העניין הפלילי, אני לא יודע אם יצא משהו. אבל מבחינת נהנתנות, שמפניה, סיגרים, אז העם יחליט. כל המלחמה, כל מלחמת העולם השנייה, ווינסטון צ'רצ'יל נזקק לוויסקים הכי טובים שקיימים על פני כדור הארץ, ולסיגרים הכי טובים שקיימים על פני כדור הארץ, והוא היה מופיע עם הסיגרים שעלו הון. כל סיגר עלה לפחות מזכורת שבועית של פועל באמצע המלחמה, ואף אחד לא בא אליו למילת ביקורת אחת, והוא נחשב עד היום לגדול ראשי הממשלה בזמן מלחמה של בריטניה, של בריטניה בכל תולדות בריטניה. תראה, המשטר התמה, המושחת והמזוהם של מפאי שהיה כאן, אמר עליו מנחם בגין בנאום הנשגב ביותר שהוא נשא אי פעם בימי חייו, וכל נאום שלו היה נשגב, אבל זה היה נשגב מכולם, נאום השילומים. הוא שאל ככה, ואחרי שהכסף שאתם הולכים, לגרמנים בשביל לקבל עבור דם יהודי, אחרי שהכסף הזה יימס, כי סולל בונה יבזבז אותו, מאיפה תיקחו עוד 6 מיליון יהודים? מאיפה תיקחו עוד 6 מיליון יהודים בשביל לקבל עליהם פיצויים בפעם הבאה שסולל בונה יצטרך לכספים? אין משטר שהיה מושחת יותר מהמשטר של מפאי באיזושהי מדינה הם דמוקרטית. הם שדדו את הקופה של המדינה. שדדו את הקופה של המדינה. לא, את הקופה של האזרחים קודם כל. של האזרחים, של המדינה, אדוני, של אזרחי המדינה. אדוני, הם גנבו והם במשך... והם באים להטיף מוסר. הם גנבו במשך... התבלשו לכם. הם גנבו במשך 50 שנה 27% מהמס האחיד לצורכי המנגנון המזוהם שלהם. כן, עם הפנקס האדום והבולים ולקחו את המס האחיד. זה שווה בכסף של היום מאות מיליארדים של שקלים. אז הם באים על בקבוקי שמפניה?
הם באים על בקבוקי שמפניה, אתם שדדתם את המדינה, אבל זה, אבל זה בדיוק, תראה, הסיסמה של המשטר, של הגניבה שלהם, טבע אותו אשכול. אל תחסום שור בדישו. כלומר, אל תפריעו לנו לגנוב כסף מכולם.